רגע של תרבות. כן, עושים על זה הופעות, זה לא רק שיעורים או ישיבות. אפליקציית הווידאו זום הפכה לחביבת הקהל בימי קורונה, מי שכתב על כך היום בעיתון מעריב הוא העיתונאי דודי פיטמר. שלום לך דודי. היי פטימר, מה שלומך? פטימר, סליחה, כתוב לי פטימר, למה קראתי הפוך? אז אפליקציית זום איכשהו התחבאה מתחת לכל המשבר הזה, אף אחד לא ידע על זה לפני כן, היא לא הייתה, היה סקייפ, אני יודע, היה פייסטיים. כן. תראה, היא הייתה מוכרת בעיקר לסטארט-אפיסטים, ואתה יודע, כאלה שמשתמשים בשיחות עבודה מחול, אבל הקהל הרחב לא יודע מה זה, כי למה צריך את זה? אתה יודע, יש אינסטגרם, יש פייסטאם, כמו שאמרת, סקייפ, ופתאום, כשנכנסה הקורונה, ואנשים מוצאים את עצמם בבית, בלי אופציה לצאת, בלי שום דרך אחרת, לעבוד, להעביר שיעורים, הם מנסים להפיק את המיטה, ואז זום בא להם כחפפה ליד. ומה היא שונה אגב מכל השאר? אז היא שונה מכל השאר בעיקר בכך שהיא הכי פשוטה לטיפול, אתה פשוט מוריד את זה ויש לך שם סשן חינמי גם של 40 דקות בערך, ואתה יכול לתפעל את זה תוך דקה, אתה רק מוריד וכבר אתה נכנס לזום, לא צריך כל מיני רשמויות ואתרים וסיסמאות ובלגנים, זה הכי קל וזה גם האיכות הכי טובה גם מבחינת צילום וגם מבחינת סאונד, ועובדה, אנשים שרים, מעבירים שיעורים, סדנאות, הרצאות, מה לא דרך הזום. אגב, היה סיפור מאוד מצחיק סביב המניה של הזום בשבועיים האחרונים. כן, האמת שהיא זינקה ברמה מטורפת. שוב, מהסיבה שאנשים פתאום אין להם משהו אחר, אז הם רואים בזום את הברירת מחדל, מה שנקרא. וכולם מפחדים, אגב, כאן אני מדבר עם אנשים שמשקיעים, אומרים, רגע, אבל אין שם כסף, אז זה לא עולה כסף, איך מרוויחים כסף? כן, תראה, זום, יש בזה גם חיסרון. החיסרון זה שאתה צריך לשכנע גם אנשים, נגיד אם אתה מעביר שיעור, לך תשכנע אנשים, אתה יודע, לשלם חיים, הם יכולים למצוא מיליון שיעורים בזום, אצל מורים אחרים בחינם. אז יש בזה בעיה, אבל מצד שני זה... אתה אומר לא רק מורים יהודיים של כיתות או קורסים ספציפיים, יש כאלה שמעבירים שיעורים או הרצאות ואומרים בוא תשלם לי ואז אני יכול לצפות בזה. כן, במחיר יש כאלה שאומרים כמו המחוץ של הגשש, כמה שאתה רוצה תיתן. עכשיו, אז כן, אז יש בזה חסרונות, אבל מצד שני זה גם עוזר למורה או למרצה או לכל מיני אנשים שעוסקים בתחומים כמו מדריכי כושר, לשמר קשר עם עם הלקוחות, כדי, אתה יודע, בכל זאת... מדהים, מדהים. כן. דודי פטימר, כתב מעריב, תודה לך על השיחה הזאת, תודה. תודה לך, תודה רבה. אנחנו נעלת...